אז ככה, בשביל לראות פרטים נוספים, מה שאפשר לעשות זה שניגשים דוחות, דוח פעילות חייגן, פה בוחרים טווח תאריכים, סתם לדוגמה, נעשה מתחילת החודש. שפה במקרה שלי אפשר לראות פניות מהכפתור באתר האינטרנט, אלה פניות מאתר האינטרנט, או פניות של קולבק. אם אנחנו רוצים להבין בדיוק מה יש פה, נתחיל מצד ימין. פעילות חייגן מול לקוח, אתר קולי יוזם. אפשר לראות חייגן חזרה זה פניות שהתקבלו דרך האתר, אין מענה זה פניות שהתקבלו דרך המערכת הטלפונית, אין מענה. מועד בקשת החייגן, שעת קבלת הקולבק ותאריך הקולבק. הנתונים הללו ניתנים, אם שמים בכפתור אופציות כמו שם, כתובת, לא יודע, אם נרצה לשים, אז זה מה שיופיע פה. מספר המבקש זה מספר הטלפון שהלקוח חייג ממנו. מספר הטלפון ליצירת קשר זה מספר הטלפון שהלקוח הזין, במידה והוא רצה מספר טלפון אחר. Agent Extension Number זה מספר הטלפון שאליו אנחנו מחייגים על מנת לתפוס נציג. לחיצות סולמית 7, בדיוק במקרה שעונה תא קולי צריך להקיש סולמית 7, אז פה ניתן לראות את זה. וסטטוס רשומה, מה קרה עם כל רשומה? סתם במקרה הזה יש פה רשומה טופלה, רשומת חייגן חדשה, רשומה נוטרלה ידנית, יש פה עוד כל מיני אופציות שאפשר לראות במהלך הזמן. עכשיו אם רוצים להיכנס קצת יותר פנימה לשיחות ומה קרה איתם, אפשר להקיש על פלוס, ואז אנחנו יכולים לראות מה קרה ממש עם כל שיחה. סתם לדוגמה, הקולבק הזה התקבל בשעה 12:58, חזרנו אליו ב-12:57, מספר הטלפון, זמן ההמתנה שלקח ללקוח לענות, וזמן השיחה איתו בעצם. ותוצאת ההתקשרות, connect, not connect, busy, דברים כאלה ואחרים. ככה אפשר לראות על כל לקוח בעצם מה קרה איתו. חוץ מזה ניתן לראות פעילות חייגן מול נציג. אם נעשה פלוס, אפשר לראות את כל השיחות שהמערכת עשתה על מנת לתפוס נציג, תאריך ושעה, יעד החיוג, משך הזמן, ניסיון ההתקשרות על מנת לתפוס נציג, ומה שקרה בסופו של דבר עם השיחה הזאת, no answer, connect וכו'. הדוח הנוסף שאיתו אפשר לשחק במערכת, זה דווקא דוח שאני פחות מעדיף שישחקו איתו, כי אין באמת צורך אמיתי. עוד פעם, נבחר טווח תאריכים, אפק דוח. פה ניתן לבטל רשומות. בדיוק כמו שפה כתוב רשומה נוטרלה ידנית, לא יודע מאיזה סיבה, אבל במידה ויש צורך לבטל רשומה, נכנסים לדוח הזה, דוח אינטראקטיבי לניהול רשומות חייגן והפצה. סתם לדוגמה, יש לי פה רשומה שאני רוצה לבטל, 0897133497, מסמנים את הרשומה, הפוך בחירה ללא פעילה, המסך אישור קופץ, שואל אם אתה רוצה, אישור, והמערכת נוטרלה, הרשומה נוטרלה. זה בעצם הכל, אין יותר מדי, את ההסבר פה כבר שלחתי מקודם, שיהיה לנו בהצלחה, לכל שאלה אני זמין.